יש קודם כל, יש מצב שאתה תרצה את החיסרון, ואז החיסרון הופך לבעצם למשהו טוב. זה מצב, אבל. זה גם מצב. זה מצב. אבל זה אופציה. אבל זה אופציה כזאת. אתה לא אומר את זה בפשוט אחרת. לגבי מה שאתה אומר, אני אולי אתקן אותי. מרגיש כאילו שאתה מגיע, פתאום מגיע לאיזה נקודה, אתה חייב לחזור, כי אם לא... חייב לחזור. מהעין. חייב לחזור. לא, כאילו אם אתה... העולם היה חייב להיברא. זה חייב להיות טוב. אז אולי אני... אם אתה נמצא בעין לגמרי, כאילו... זה לא אתה... אוקיי. זהו, אז בדיוק, אתה לא יכול להיות בעין לגמרי. נכון, אז... אתה מצפה שנהיה פה ופה זמנית, זה הכוונה? שתטייל, שתטייל מדי פעם, פה ככה טיולים. לא, אבל כשאתה נמצא פתאום בעין, כשאתה נמצא ב... נניח שהגעת פתאום לאחד, אז שם אתה, אז כאילו... ואז אתה חוזר לעני שלך, לא? ואז העני שלך חוזר עם חוויה, לא? אני רוצה להגיד... יש לי פה ליקוטי מורן, תביא את ליקוטי מורן. אני לא בדיוק שיבוא, אני מגיד משהו? כן, תגידי משהו. לא הבנתי, איך אני מגיעה למצב שאני לא קיימת? אם אני שואלת, נגיד, אם אני רוצה לשתות או לא לשתות, אז אני מבינה שנגיד, זה לא משנה אם אני רוצה לשתות או לא לשתות. אבל זה עדיין אני חושבת שאני רוצה להשתוכל. עדיין אני קיימת. נכון, נכון, נכון. אבל זה בעוצמה מסוימת. אבל אם תשאלי את עצמך, האם אני קיימת? האם אני בטוח קיימת? בסוף גם זה יעלם לך. אני חושב שאני... בקיצור, אבל מה אכפת לך אם את קיימת או לא קיימת? אני לא מבינה, אתה... את לא מבינה. תהיה כאילו, שזאת. לא, זה לא חוויה. זה לא חוויה. כי אם את לא קיימת, זה כבר אין שם חוויה. אז במה זה עוזר לך היום יום שאני לא חיים? אני מסביר לך עוד פעם, תקשיבי. יש חוקיות, חוקיות. זה כמו שאת הולכת למקום עבודה, נגיד שאת קונה פלאפון, מה את בודקת? איך משתמשים בפלאפון? ואם את קונה טלוויזיה, איך משתמשים בטלוויזיה? ואם את קונה בית, ושואלת איפה החדר שינה, יש לך שתקילות מזה. אני מסביר לך... את המניואל. אז אני מסביר לך את המניואל. עכשיו, מה נראה לך שהעולם הזה יהיה קיים בלי מניואל? בלי... לא יכול להיות. לא יכול להיות, חייב להיות. עכשיו, איפה המניואל? המניואל נמצא פה. אם תפעילי את הפה, אז תביאי את המניואל שאני הפעלתי, אם אני מסביר לך מה תגלי. אני אסביר לך, זה עובד ככה. עכשיו, אני טוען, מה אני טוען? אני טוען שאם תביני את המנגנון של העולם, אז הוא לא יפריע לך. עכשיו, את פעם אחת תהנים ממנו, פעם אחת תסבלים ממנו, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, פעם אחת ככה, אבל זה במקום אחר. אבל מה קשור הלא קיים? עכשיו, מה זאת אומרת הלא קיים? אם היית מבינה חובה שלמרות שאת בטוחה במשהו, זה לא מחויב שזה ככה, כי זה רק אפשרי. אז זה נותן לך לחיות את כל החיים בפרספקטיבה של את יכולה ממש לרצות את זה, אבל זה רק אפשרי, זה לא מחויב. אבל אם אני חווה שאני לא קיימת, אז אני לא חווה שם כלום, אתה מסביר. נכון, נכון. אז אני גאה לרשימו. תקשיבי, את כרגע הולכת, מדברת, עושה מבחינתך, אני קיימת. אבל אם את התבוננים מספיק עמוק פנימה, את בסוף תגלי את מה שהוא גילה, שיש תודעה ושיש צופה מתבונן, אבל אם את התבוננים עוד יותר פנימה, את תגלי עוד דבר, את מה שהוא גילה, שיש מישהו שחולם את החלום, אם תתבונן עוד את הפנימה, תגלה שאין כלום. לא אין כלום, יש כלום. כלום יש, יש כלום. מוחלט. זהו, אתה לא קיים בכלל. לא כצופה, ולא כמתבונן, ולא כאלוהים, ולא כשום דבר אתה לא קיים. לא קיים. אנחנו בהמשך שסיפרנו מההתחלה. כמו שרבי נחמן אמר, ואני זוכר ולא כלום. אני זוכר שהייתי כלום. לפני שהייתי, אין לי הוויה. רבי נחמן אמר, אין לי הוויה. אפילו אני לא הווה, אפילו אין הוויה. אבל מי זה? איזה צופה? אבל זה מה שאני בא לשם. אז איך אתה יודע שהיית שם? מה? איך אתה יודע שהיית שם? בוא נקרא. מי זה הקבצנים? מי זה הקצר שלוש ובצלו של הכתוב? הוא אמר, אני אין לי הוויה. אין לי שום הוויה ואני קיים תמיד. כי אם אין לך שום הוויה, אז אתה קיים תמיד. אם אתה מצליח להזדהות עם הדבר שלא משתנה, אז אתה קיים תמיד. בואו נקרא פה משהו. אני כאילו מרגיש כאילו אני מבין על מה אתה מדבר, אבל... אתה מבין ככה ככה. אם אני רוצה כאילו לבטות את זה במילים, זה איזה קשקשה. תקשיבו, יש פה עוד תורה מאוד ארוכה,
בליקוטי מורן בחלק א' בתורה סמכי. יש פה תורה מאוד ארוכה שרבי נחמן מדבר על האחדות, שהוא מדבר על אחד, שזה בחינת התכלית, וזה אחד, וזה כולו טוב, וכל מיני סיפורים ועניינים. ואז הוא כותב, אפילו כל הצרות והאיסורים והרעות שעובר על האדם, אם הוא מסתכל על התכלית, בוודאי אינם רעות. אז הוא אומר, כשיש לו דעת, תסתכלו, עיקר הצער שיש לאדם מהאיסורים שעוברים עליו, זה רק מחמת שלוקחים מהבן אדם את הדעת, עד שהוא לא יכול להסתכל על התכלית שזה כולו טוב, ואז מרגיש צער וכאב האיסורים. כי כשיש לו דעת ומסתכל על התכלית, אינו מרגיש כלל הצער של האיסורים. אם אתה תסתכל על התכלית של מה שאתה רוצה, אתה לא תמצא שום דבר, ואז יפרק לך את הרצון, ואז לא תרגיש רע מהאיסורים, ותהיה אפילו שלם איתם. עכשיו אני עובר לעוד דלת פה, פה יש משהו רציני. לפני העוד דלת, אבל תסתכלו מה רבי נחמן אומר. רבי נחמן אומר, כשרוצים להסתכל על התכלית, שהוא כולו טוב, כולו אחד, צריך לסתום את עיניו, אתה צריך לסתום את העיניים, ולכוון את ההסתכלות אל התכלית. אתה צריך להסתכל רק על התכלית, כמו שאמרתי לו קודם. אל תטריד את מחשבתך במה שלא רלוונטי. שאני יכול להגיד משהו? לא, בוא תתאפק. לא, לא. למה כן? לא. תשכח. אז תשכח. אוקיי. כי אור התכלית הזה, זה רחוק מהאדם, ואי אפשר לראותו, כי אם בסתימו דעין, רבי נחמן אומר, התכלית הסופית, אם אתה רוצה לראות את התכלית, אתה רוצה להבין למה אתה חי, אתה חייב לסתום את העיניים. שצריך לסתום את העיניים לגמרי, ולסוגרם בחוזקה מאוד, אפילו לדחוק באצבע, כאילו לא מספיק שאתה סוגר, גם תן לו דחיפה פנימה עם האצבע, שיהיה סגור סופי. ואז אתה תוכל להסתכל על התכלית, מה על כוונה, היינו, שצריך לסתום את עיניו מחזו דהי אלמה לגמרי. מה זאת אומרת? צריך לסתום את העיניים מהסתכלות על העולם. אתה צריך להגיע למצב שאתה לא רואה שום דבר. תחשוב שאתה לא רואה כלום. לא רואה, לא שומע, לא מרגיש, לא יודע, לא חושב, לא רוצה, לא שום דבר. זה משל שהוא אומר לסתום את העיניים או שזה באמת לסתום את העיניים? לא, לא, לא של הגוף. אבל הוא מסביר לך. לא, זה שהוא אמר לסתום את העיניים זה משל. אבל זה משל לזה שאתה לא לסתום בעין הזה. כוונת המוח, במוח לא תחשוב על שום דבר. עכשיו, לבלי להסתכל כלל, אל תאהבת עולם הזה ועבליו. אם לא תסתכל על שום דבר פה בעולם, כאילו אם לא יעניין אותך שום דבר, אז, ואז יוכל לראות ולהשיג אור התכלית הזה שכולו טוב, ואז יתבטלו האיסורים, ורק אז לא יהיה לך רע. למה? כי עיקר האיסורים זה בחמת שאתה רחוק מהתכלית. עכשיו אני עובר לעוד דלת. אבל דיברתי למה הוא מתרבה. התכלית זה ההבנה של האחד, שאין לך שום שינוי, זה לא, זה אחד, אחד אחד, אין לך לא טוב ולא רע, סגר, סופי, זהו. מה שאומר שאין שום רע בעולם כלל, אז כאילו מה, איך להסביר את הרביעה? כן? כאילו שאין כזו הרע. אז זה להיות אלוהים. תגיד לי, זה נקרא להיות אלוהים? נכון, זה. יש לי פה משהו לשאול אותך, אם עד עכשיו הזהות שלי זה היה אני, נכון? ואם אגב אני הופך את הזהות שלי למהות של כאילו של הכלום. אתה לא הופך, אתה נהפך. אתה נהפך לזהות של כאילו של הכלום. אני לא יודע איך עושים את זה, אבל נראה לי שזה זה. שכאילו אתה כלום, אתה הזהות שלך זה האחד. אז מה השאלה? ואז אתה מסתכל על הכל מתוך המה, כאילו... לא, נגמר, די, אדס. אם אתה הופך לכלום, אתה לא מסתכל על הכל. ואני מבין את זה, אבל אתה אומר... את זה במילים כדי לראות... לא, לא, אל תגיד... אם הבנתי או הסתכלתי... אבל אל תגיד דברים לא נכונים. אתה אומר, אם אני כלום, אז אני מסתכל על זה משם. אתה לא מסתכל על זה משם. אני לא יכול להסתכל על זה. תקשיב. מה אני הבנתי כרגע? אני הבנתי שעכשיו בשביל העניין, אתה לא תגיד. אבל זה משעמם כזה ככה. אם זה ככה, אלוהים זה משעמם? זה לא משעמם, אני מסביר לך. אם אתה לא קיים, אין בעיה של שיעמום. אז מה החוויה שלך? מה אתה אמור לעשות? אין חוויה. אין שום חוויה. נגמר סופי. תחשוב, היה, אין. גם אין חוויה. אין כלום. אני תכף אקטור, לפני שאני אקרא. קשה להבין, זה בכלל מה זה להיות כלום. תקשיב. מה זאת אומרת? אני רוצה לקרוא לכם את זה. אפשר רק לדמיין את זה, אתה לא יכול לומר. במקום, אולי כן. זה משל או אמיתי, אבל? אמיתי, אמיתי. הנה כלום, אז למה לבוא לפה לשמוע אותך בעצם? זה תשאל את עצמך. אני רוצה למצוא לכם משהו מסוים פה, במקום אחר. זה יש את זה בתורת ד'
שרבי נחמן פה מביא משהו, אז הוא מביא את זה, הנה. רבי נחמן אומר, צריך ביטול כל הרגשותיו וחומריותו. מה זה ביטול כל הרגשותיו? שאין לך שום רגש, אין לך שום הרגשה. עכשיו, זה לא שאתה לא מרגיש, אתה כאילו מרגיש את שום דבר, אתה מרגיש את התחושה של הכלום. יפה, פה הוא מדבר, ואז הוא כותב, רגע, ואז הוא כותב פה עוד מקום. זה בטוח. אתה יכול להגיד רק... אתה צריך להגיע לזה, עכשיו שנייה. אבל אתה מגיע לזה רק על ידי התבוננות. חכה רגע, זה נקרא ככה זה עובד, וזה בחינת התפשטות הגשמיות. כשרוצה להיכלל ברצון אין סוף, אם אתה רוצה להגיע למצב שלא יהיה סוף לרצון שלך, זאת אומרת שכל מה שיקרה טוב לך, צריך לבטל את הישות שלך, אתה צריך לא להיות קיים. ואני רק אביא לכם פה איפה זה הוא אומר. הוא אומר ככה, וזה לא ידע איש, אפילו משה לא ידע, כי נתבטל לגבי האין סוף. מה הכוונה? הכוונה היא שהבן, ולא ידע איש, שאפילו הוא בעצמו אינו יודע מעצמו, שאפילו אתה עצמך לא יודע שאתה קיים. אבל הבחינה הזאת נמצאת ברצו ושוב, כדי שיתקיים משותו. זה מה שהתכוונתי, זה היה... שאלה כדי להבין... לא ידע איש, אז גם הוא לא ידע. לא ידע איש, הכוונה היא שאתה מגיע למצב שאתה לא יודע שאתה קיים. עכשיו תסתכלו, הדבר הזה כתוב בשני מקומות, גם בתורה ד' וגם בתורה סמכי, אבל אני רוצה, בוא נקרא בתורה ד'. רבי נחמן אומר ככה, כי מתחילה, רבי נחמן אומר, נמצא, כשהוא בבחינת ושוב, אזי צריך להראות גם לדעתו. ושוב, הכוונה שאתה חוזר, מה הכוונה? כי מתחילה בשעת דבקות היה נתבטל הדעת. כשבן אדם דבק לאחדות, לאלוהים, לאינסוף, לכלום, אז נתבטל הדעת, אז הוא לא יודע שהוא קיים, כמו שכתוב ולא ידע איש. וכשהוא בבחינת ושוב ששב לדעתו ולישותו, אז הוא יודע את אחדות האינסוף וטובו, ואז אין חילוק בין השם לאלוהים, בין מידת הדין למידת הרחמים. למה? על ידי הדבקות של האדם באין סוף, שאין שינוי רצון, שם אין שינוי רצון, ואחר כך יש לו רשימו, ואחר רשימו מאחדות, ואחר כך נעשה בבחינת רשות, אז הרשימו מראה לדעת שידע שכולו טוב וכולו אחד. זאת אומרת, כשאתה מתבטל, כשאתה מתבונן לתוכך פנימה ואתה מגיע לקצה האחרון, אתה לא יודע כלום, אתה אפילו לא יודע שאתה קיים. אתה לא יודע שום דבר, אתה אפילו לא יודע שום דבר. הדבר הספציפי הזה... הישות שוב נראה אותה, או הכל כולה לזמן והמקום כאילו. הכל, בסדר. רגע, רגע, וכשאתה חוזר לפה, תמתין, וכשאתה חוזר לפה, אז עכשיו, בגלל שהיית שם קודם, אז אתה כאילו יש לך רשימו רושם, אז אתה כאילו פתאום מבין שזה אחד. אבל כשאתה שם, אתה גם לא מבין שזה אחד. עכשיו, לא שם. בוא נגיד, עכשיו אני הולך לישון.